כבר הזמן רב שרב העיר קריית מוצקין, הרב דוד דרוקמן, מתנכל לבלנית. הוא גם הביא לפיתוריה רק משום שהיא ממוצא אתיופי, כך לטענת קרובי משפחתה. הבלנית פוטרה לאחר שהרב דרוקמן קבע שהיא איננה יהודיה, למרות שאין ספק לגבי יהדותה. היא הוחזרה לאחר ההתקוממות והרעש שנוצר, אבל ההתנכלויות נמשכות, ולכן ארגון איתים פנה לשרה, לשרת המשפטים שקד, בדרישה שתורה על הליך משמעתי כנגד הרב. שלום הרב שאול פרבר, יושב ראש ארגון איתים. שלום יאיר. כן, אז תסביר לי בדיוק מה אתם מצפים מהשרה. שמע, אנחנו מקבלים אלפי פניות כל שנה מכל מיני אנשים שנתקלים בבעיות עם הממסד הדתי. המקרה הזה של טף בעצם הגיע לנו דרך חברת הכנסת פנינה תמר שטה, שהיא קיבלה פנייה והיא העבירה את זה אלינו. האישה הזאת פשוט, רב העיר פשוט מכפיש אותה, שהיא לא יהודיה, ויותר מזה, הוא ממשיך בלשון הרע, הוא הפך את חייה לסיוט. ופשוט זה לא הולם את דרכם של רבנים בישראל, זה פשוט לא נתקבל על הדעת. אני רוצה לבקש הרב פרבר, בואו נשמע אותה, אנחנו נקרא לה טף בשם בדוי, וגם את ביתה, א' טף, שלום. שלום לך. זה נמשך כבר הרבה זמן, ואני מניחה שהבושה היא גדולה, העלבון גדול, מה? כן. על מה הכי פוגע בכל הסיפור הזה? הפיגוע זה בזיון, עד עכשיו שממשיך בזיון הזה. עליתי בשלוש לארץ, חנקתי ילדים בארץ, הבא שלי שרצה בארץ, הייתה חיילת, הבן שלי קטיים את הצבא גם, היה תלמידי ישיבות. והתחלתי לעבוד כמו שבישראל, חתנתי פה ובניתי בית, ניתת תעודה בלנית, הדרכת קהלות, כמו בן אדם של כולם. התחלתי, שלחתי השם שלי, תקורות חיים שלי ותעודה שלי לידי המועצה, כמו שכולם קיבלו אותי. התחלתי לעבוד השנה וחצי שנה, פתאום מוצא שבת רב מתקשר אליי, שלום ככה וככה, אמרתי שלום לכבוד רב, חשבתי הרב של הבן, שהבן שלי מגדליים בקרב דרוכמה. והטובה, איפה הטובה? אתה במקווה? מי נוסח למקווה? אני שלח תקורות חיים שלי ותעודה שלי כמו בת מלך, דרך המועצה. לא, ישר חטף אותי, תגיד, עבר תיאור, אני כבר רב, על מה מדובר, ילדים כזה קטנים היו בבית, אמרתי לו כבר רב, על מה מדובר, אני התחתנתי פה, באתי בשלוש לארץ, עבר גם את זה, גמול עליו, אתה מדבר, על מה גיור אתה מדבר? אם אתה מדבר מאחר אני אבוא, יש ילדים קטנים בבית, מאחר אני אבוא לדבר איתך, פנים לפנים. טוב, שלום, נתק את הטלפון, עוד 10 דקות, 5 דקות בערב, ופיסו בוואטסאפ, מישהו טבע על בדקר של בעל המקווה של דקר, בקדיש לוז. כן. אבל אני איתופית לא עברה גיור, מישהו טבע לזלה לקבל שאלת מחכם. כן. בעצם הוא מערער על היותך יהודיה, הוא אומר מבחינתי את לא יהודיה, בוא נשמע גם את... את לא יהודיה. כן, לא בוא נשמע יהודיה. גם את זה. הוא לא רק שהוא אומר שלא יהודיה, הוא בעצם מפיץ את זה לכל העיר, לנשות העיר, הוא אומר להן, אתם צריכים לטבול שוב, פשוט, מסע שלך פשוט. אתם צריכות לטבול, כי הבלנית שהייתה אתכם במקווה היא לא, היא פסולה. ולכן אתם צריכות לטבול. זה לא יומן. שזה לא הלכתי, זה לא מוסרי, זה לא אנושי, זה פשוט, וזה לא נכון. כן? תגידי, למישהי מהנשים במקווה הייתה בעיה עם היותך, עם איזה שולש? לא הרגשתי, לא היה לי חשש, לא היה לי כלום, לא הרגשתי כמו שבחורה שאני מטבילה כרגיל גם מה שאני עובדת גם עכשיו. בחורה עברה שלום, נכנסה לטבול ויצא, אחרי יצא לא יודע מה עשתה, וזה לא נגמר, גם אחרי זה עוד כמה עוד פעם חזרת לעבוד, אחרי שנה גם עוד פעם פרוסה בועצה בעיתונאי, טופית ככה וככה, מי שאני הפכה לא שמוע אותי, המועצה לא שלא הקשיב אליי, עוד פעם שמעה על השם שלי. בואי נדבר רגע עם הבת שלך. פשוט הרב הזה הוא לא ראוי להיות רב עיר. כן, הרב, א', שלום. שלום. אני מבינה שהרב דוד דרוקמן לא מסתפק בעובדה שהוא מפיץ את הטענה שלו שאימא שלך היא לא יהודיה. אחרי שהיא מחזירים אותה לעבודה, הוא מפרסם הודעה, כותב ככה, לפיכך אין לרבנות מוצקין יותר אחריות למקווה ברחוב זה וזה בקריית מוצקין. במילים אחרות הוא מסיר אחריות, הרבנות מבחינתו מסירה את האחריות לקשרותו של המקווה הזה. נכון, הוא כנראה לא הספיק לו הפעם הראשונה שהוא להתנכל לאמא שלי,
למרות שהוא טען בפעם הראשונה שזה לא קשור להיותה בצאת העדה, אבל אני חושבת שהוא קצת מבלבל. כנראה שזה רב ששיקור מכוח, לדעתי. מה יש לנו פה? מה יש לנו פה? גזענות? מה? מה עומד מאחורי כל זה? לצערי, כן. לצערי הרב, אני אומרת את זה, אבל כן. אני, היית אומרת שזה קרה פעם אחת, קרתה, טעות, לא יודעת, היה ספק, לא ספק. יש לך ספק? תתקשר, תזמן אותה זה לבירור משמעתי, לדיון מסוים. הרב פרבר, זו גזענות, מה שאנחנו רואים פה. כן, אני מזכיר לציבור השומעים. היום, מחר, כן, הטייס הראשון מהעדה האתיופית, כן, יקבל את הכנפיים שלו. אנחנו הבאנו, כן, את אחיותינו ואחינו מאתיופיה, אנחנו צריכים לחבק אותם. כן. ואיתים בא ואומר, פשוט פנינו לשרת שקד ואמרנו, איך זה יכול להיות? והיא לא עשתה עד עכשיו שום דבר, שום לא נקצה שום צעד כלפיו. אנחנו מחכים לתשובה של השרה, כן, אבל יש לה בסמכות שלה דרך להביא אותו לדין, להגיש קובלנה לבית הדין המשמעתי נגד המחזוק. אוקיי, בוא נביא את התגובה של הרב. בבקשה של אתר כיפה לפרסום הכתבה נמסר מהרב דוד דרוקמן בתגובה, אני מכחיש את הנאמר בקובלנה ומעבר לזה אין לי מה להוסיף, רק זאת אומר, לא נדחה עובד בגלל שהוא ממוצא אתיופי, ברם, יחד עם זה לא נקבל עובד רק בגלל מוצא אתיופי. טוב, נדמה לי שאמר, אני מחזיק בידי פרסומת שהוא עשה שהוא הטיל את האחריות מאותה מקווה. כן, פשוט הוא מנסה להשתמש בפופוליזם, כן. וזה לא מקום של מדינת ישראל. אני מודה לך מאוד, יושב ראש ארגון איתים, תודה רבה גם לך, תף, וגם לך, א', תודה רבה, ובהצלחה במאבק, צודק, תודה רבה.